אנחנו במאבק בכמה חזיתות. אתמול בלילה לאחר הדיונים וההחלטות בקריה לגבי רצועת עזה, הלכתי בטעם לפנות בוקר ללוד, עוד חזית שנפתחה שם של אנרכיה. נתנו שם גם כן החלטות והזרמת כוחות, אנחנו נדבר על זה. והבוקר, היום בצהריים כאן, באקו, אנחנו ממשיכים במאמץ הזה לעצור את האנרכיה, להחזיר את המשילות לערי ישראל, אגרוף ברזל אם צריך, בכל הכוחות הנדרשים ובכל הסמכויות הנדרשים. ומכאן אני הולך חזרה לקריה, מפגש עם הרמטכ"ל ומפקד חיל האוויר. הערב אני אכנס לקבינט, יש התפתחויות קשות, כולל הירי מונטט. אנחנו נגיב ומגיבים בעוצמה הולכת וגדלה, לא אפרט כאן. לגבי ההתפרעויות שראינו לצערי בערים מעורבות, קודם כל זה דבר שהוא בלתי נסבל, זה מזכיר לנו מראות מעבר של עמנו, אנחנו לא יכולים לקבל את זה, בוודאי לא במדינתנו. ההנחיה הראשונה שלי הייתה להזרים כוחות של מג"ב לעזור למשטרת ישראל מאיו"ש, וזה בוצע. ההנחיה שבוצעה, הכוחות האלה הגיעו גם ללוב, גם לאקו, גם למקומות אחרים, והם נשלטים עכשיו על ידי המשטרה, על ידי שר הבט"פ, בצורה שלא הייתה לנו קודם לכן, וזה חשוב. הדבר השני, ביקשתי לצייד אותם בסמכויות של מצב חירום. גם הזה היה קצת מאבק, אבל את זה פתרנו את הבעיה המשפטית הזאת, ועכשיו הם מצוידים בכלים, כולל במקרה הצורך להטיל עוצר. צריך להבין שדבר ראשון, אנחנו רוצים לעצור את גל המהומות האלה. אני קורא לכל מנהיגי הציבור, בראשם מנהיגי הציבור הערבי, לגנות את זה, לפעול בכל דרך לעצור את זה, ובכל מקרה, אנחנו נפעיל את הכוח הריבוני שנמצא בידינו כדי להשליט סדר ולהחזיר את השקט והביטחון לאזרחי ישראל, בערי ישראל. כמו שאין עוד שם. אדוני ראש הממשלה, כבוד השר, ביקור פה באקו, ביקור שלך מחזק אותנו, זה חשוב מאוד לעיר אקו. העיר אקו היא עיר תיירותית, עיר שבאים לבקר בה מיליוני אנשים בשנה, ואני חושב שהיא ידעה בשנים האחרונות ליצור מערכות יחסים בין יהודים לערבים בצורה שאי אפשר אפילו להעלות על הדעת או שיכולים להתקיים בכלל במדינת ישראל. לאור זאת, אתמול בלילה היו אירועים קשים מאוד, ואני חושב שההגעה שלך לאקו מחזקת אותנו, והכוחות שייכנסו כאן, ייכנסו מהיום עד להודעה חדשה, הם כוחות שיאפשרו לנו להשתלט על הסדר הציבורי, לנקוט ביד קשה מול כל אלה שהתפרעו אתמול. אנחנו לא נוותר לאף אחד על כל מה שנעשה אתמול, ואני חושב שאקו באמצעות הכוחות, אקו באמצעות המנהיגות שלה, תחזור להיות מה שהייתה קודם. אז תודה רבה לך. תודה, שר בט"פ. אירועי האלימות שתקפו את מדינת ישראל בימים האחרונים לא יכולים להתקבל בשום סלחנות ובשום הבנה. אנחנו נעשה הכל כדי לחזק את הביטחון האישי ולהשיב את החוק והסדר של אזרחי ישראל כולם. לצורך כך, הוריתי על גיוס של 16 פלוגות מג"ב במילואים שיתגברו את משטרת ישראל. בהובלת ראש הממשלה, 10 פלוגות מג"ב שמשרתות באיו"ש עוברות כרגע לתוך הארץ, וצה"ל ימלא את מקומם באיו"ש. ובנוסף, הכרזנו אירוע חירום אזרחי בלוד, ואנחנו נשקול את הצורך לעשות זאת גם באקו. אנחנו מחויבים לביטחונם האישי של אזרחי ישראל, ונעשה הכל כדי להשיב אותם. תודה, מפכ"ל. אני מודה על הכוחות והאמצעים שקיבלנו על מנת לבצע את המשימה. אני מתחייב לעשות כל שביכולתנו על מנת להחזיר את הסדר על כנו. אני ממליץ לכל אותם פורעי חוק להבין שהכללים השתנו, ואנחנו נעשה כל שביכולתנו על מנת למצות את הדין עם כולם, גם עם אלה שביצעו או אלה שמתכננים לצאת מהבתים. אני פונה לכל האוכלוסייה הנורמטיבית להישאר כרגע, לא לצאת לרחובות איפה שלא צריך, במוקדי החיכוך, ולאפשר לנו לעשות את הפעילות כמו שצריך ולהחזיר את הסדר על כנו. תודה רבה. תודה, מפקד המחוז. אני מודה לך, ראש הממשלה. אנחנו קיבלנו את הכלים, קיבלנו את השוטרים. אנחנו נעשה את המשימה כפי שמתבקש. תודה רבה. אני מבקש לחזק אותך, ראש העיר. אתה עושה כאן עבודה חשובה מאוד,
להבטיח את מרקם החיים שכולנו שואפים אליו וכולנו כל כך היינו גאים בו, שיש כאלה שמנסים לפרום אותו לאחור, לא ניתן, נטפל בהם, נשליט את המשילות ונחזיר את אקו ואת הרי ישראל למסלול של שילוב והצלחה והמשך ונטילת חלק בפלא הישראלי. מי שחושב שהם יצליחו להשיג אותנו לאחור, לא יצליח. זה שילוב של מדיניות נכונה, השקעת משאבים, אבל גם הרבה כוח במקום שצריך. חד משמעית, הרבה כוח. דבר שני, אני רוצה להודות לאלה שאמונים על המשימה הזאת, וזה לשוטרים ולחיילי המג"ב, למפכ"ל ולמפקדים ולך שר הבט"פ. צריך כאן עבודה חזקה וצריך כאן גיבוי, בדיוק כפי שאזרחי ישראל נותנים את הגיבוי לחיילי צה"ל, כך הם צריכים לתת את הגיבוי לשוטרי ישראל וללוחמי המג"ב והלוחמות. זה אותו מאבק, זה המאבק על עתידה של מדינת ישראל וביטחונה, ביטחונה החיצוני וביטחונה הפנימי. אנחנו נותנים גיבוי מלא למשטרה. תודה לכם. בניתוח שלכם, למה זה קורה דווקא עכשיו? יש שורה של אירועים שהתנגזו אחד לשני, אבל אם מישהו חשב שלא תהיה כאן הנהגה מלוכדת ועוצמתית וחזקה בגלל שיקול כזה או אחר, טעו. אנחנו כאן ואנחנו מפעילים את כל כובד כוחנו וכל משקלנו כדי להגן על מדינת ישראל מאויבים מבחוץ ומפורעים מבפנים. תודה.